חי, חי טוב. אתה חי, חייתה בבוקר. איך בת שבע, אבא? באתי איך בת שבע? לא, לא, זה... לא, לא רוצה, נו, איך החיים, מטילדה? חיים נפלאים. מה קרה? אבל בת שבע אתם חברות טובות, מה קורה? סרט תעודה. זהו, נפלא בבת שבע, מה קרה? חיים, החברות טובות. אישה טובה. אישה טובה, מה קרה? מה? לא, אני אשתה. סגרתי. אדום זה סגור? סגור, סגור, אדום סגור. לא, זה מפלן. זה כמו באח הגדול. כמה זמן כבר? רגע, איך אתם חוזרים, מטילדה? אה, ברכבת. ברכבת? לא, עם איזה אוטו? לא, אני רוצה אותו מדזיירי. אה, אתה לוקח אותו מדזיירי. מדזיירי. ויש רכבת? יש רכבת. אה, יש רכבת. עד איזה שעה יוצא? עד איזה שעה. כן, עד איזה שעה. פה, זה שעה, תראי. שעה. זה שעה. לך חזרת. Yeah.
לעבוד בים. וואו, וואו, אה? אתה מתחיל לעבוד בים. מה זה צעצע, אדם? בטח. יעקב, זה חלק קשה, אומר לי, וואלה, עכשיו אתה עשית בשכל. אריה, זה חלק קשה, עכשיו עשית בשכל, עכשיו יעקב. לא. תוז מהעיר, המשכורת, תנאים, כסף. אללה, ממה. עשית בזה סוף סוף, כבר. עצמם גם, כן. יופי, אני יכול לנצל גם את הוותק שלי. לביטלו של ביטוח לאומי, הבנת? בטח. הוותק, אז הכסף יותר יקר. ותק. בטח. היא אומרת, אתה ותק תופס שלך, אתה באמת, אשכר, במקום אחר. ותק מציף. כי זה אותו מקצוע, מה זה משנה? כן. זה לא נהג מסע, זה לא נהג מסע. שיצאנו לחתונה, כמה זמן לקח? צ'יק צ'אק. זה פה. זה פה. יפה, אה? אה, זה בסדר. לא, לא. לא, זה פילול עושה, אבל זה לך. אני רוצה להגיד את זה. אני רוצה להגיד את זה. אני רוצה להגיד את זה. כנסי לך את הערב, תודה מאוד. ונשלח את זה אליהם. תודה רבה שלי. תודה רבה שלי. תודה רבה. הנה, סמטילדה, שעתיים בסרט. אני אשב ככה במשרד ותסתכל. אה, כנסי לך את זה מקשירי. מה, זה שלך? אימא, אני יכול לצאת. אבל את יכולה להיכנס את זה חרי, חברים לי. אבל לא תוכל לראות אותה. אה, לא יכול לראות אותה. קצת מים. אבל אפשר לראות מישהו שלח לי. לא. הוא עובר בבן. לא. אה, 05 סיסמה אני אגיד לך. יכול להיות. אני אשלח לך את הסרט. אריה, מה איתך? לא. מה שלומך? למה? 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 יפה. לא, אני אשאר. איך? אריה, מה שלום מיהודי? אבל אל תחשוב, יש לו דפקט הדבר הזה. למה? כי אם אתה מזיז ככה... לא, יש כיוונים, לא נכון. הוא קשיר כמו אבן. אז יש משהו לא נורמלי. אה, אולי... לא כמו חמה. מה שאתה רוצה. אז משהו... כן, בטח. אני
אולי זה דגם כזה דפוק. זה הרי בחינם הוא זה. בעצם גם שלי זה בחינם. יש לך את הבחינם גם? יש לו. זה בחינם. הפלאפון של בחינם. 178. אתה רוצה? כל החודש. מייקי, אתה הבנת להראה לכל את זה? שלום. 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 הרבה זמן היום. עכשיו כמה אתם שלם הרי? 329? סתם, יום. 329. כולל את זה, אבל זה עדיין ייקח עכשיו, אני צריך לבוא חדש. אה, זה לא משהו. אה, שבאתי, הבאנו. הבאנו, פעלו. זה לא הגבלה, גם. אבל מה שם רוני? יוצא גם עכשיו ש... יש תחקיק כזה, ספה. לא, אפילו. תשתית, זה לא מספיק. זה ספה. שלך, תגידו, גם ספה, גם תשתית. הרי, אני בקשר שאני לא מוכן. וגם חוץ לזה, אם יש לי, אבל יש לך כרטיס טוב. ארבע חודשים. פעם הייתי שם 100 ו... זה לא יעזור, יש לי עורכים, אני לא יכולה ללכת פעם חודשה. אני לא רוצה לדבר ליד המצלמה. את יודעת, אני גם היה לי הרבה...